אנחנו נפתור שאלה עכשיו משאלון 481, 4 יחידות, שאלה 7, שאלון, עוד פעם, זה קיץ 2022, מועד א', שאלה 7, חקירת פונקציית שורש, הקישור לשאלה נמצא פה למטה, וזה חשוב משום שמשנה הזו, אולי ימשיכו בהמשך, להוציא גרסאות שונות של השאלה, אז שנהיה תואמים, שזה יהיה מתואם. נתוני הפונקציה fx שווה x מינוס 2 שורש x ועוד a. a הוא פרמטר, גרף הפונקציה fx חותך את ציר x בנקודה 6, 0. הראה כי a שווה 3. הראו כי a שווה 3. כן, אז בסך הכל שנותנים לנו נקודה שנמצאת על פונקציה, לא משנה איזה פונקציה, אפשר להציב את הנקודה. כלומר, אם אני מציב x שווה 6 בפונקציה, אז אני, היא מחזירה לי y שווה 0. בואו נציב בה. 6 מינוס 2 שורש 6 ועוד a. אם אני מציב x שווה 6, ה-y שאני אקבל זה 0. וקיבלנו פה משוואה עם שורש לפתור. נעביר את זה לצד השני. 6 ועוד a שווה 6. אפשר לחלק ב-2, אז למה לא נחלק? זה לא הכרחי, אבל כדאי. לחלק 2 מצטמצם, אז נקבל פה. שווה 6 לחלק 2, 3. השלב הבא זה להיפטר מהשורש, ולכן נעלה אגפים בריבוע. כלומר, אגף שמאל בריבוע, ואגף ימין בריבוע, שזה רק מספר. שורש שמעלים אותו בריבוע, שורש ריבועי שמעלים אותו בריבוע, בעצם מתבטל ונשארנו רק עם התוך של השורש. שווה 3 בריבוע 9. נעביר לצד שני, a שווה 3. a שווה 3. אבל תזכרו, כשאנחנו פותרים משוואה עם שורשים, לפעמים נכנסים לנו בפתרונות שהם לא חוקיים. אנחנו צריכים לבדוק שהפתרון חוקי. מה שנעשה זה נלך למשוואה שלנו רגע לפני שהעלינו בריבוע, לרגע לפני שהעלינו בריבוע, למשל פה, או פה, העיקר לפני שהעלינו בריבוע, ונראה אם מקבלים פסוק אמת. כלומר, אם הפתרון הזה חוקי, מה זה פסוק אמת? נשים לב. 6 ועוד a זה 6 ועוד 3. 6 ועוד 3 זה 9, שורש של 9 זה 3. הצבתי פה את ה-a שקיבלנו. שורש של 9 זה 3, שווה 3, כן, זה נקרא פסוק אמת. יש מצבים שלפעמים מקבלים, פה יוצא 3 ופה יוצא מינוס 3 נניח, שקר, ולכן הפתרון נפסל. בסדר? אבל זה לא המקרה, בדקנו a שווה 3, גם כמובן השאלה עוזרת לנו ואומרת לנו, תראו ש-a שווה 3. אוקיי, אז אנחנו כבר יכולים למחוק ולהציב 3. ולהמשיך לעבוד. לזכור שיש לנו חיתוך עם ציר x 6-0, אז כבר חסכו לנו את זה. מיצו את תחום ההגדרה של הפונקציה fx. המגבלות שיש לנו בחומר הזה, בשאלון 481, זה אם יש לנו מכנה, אז אנחנו לא רוצים שהמכנה יתאפס, או אם יש שורש, אנחנו רוצים שהביטוי שבתוך השורש, שהתוכן של השורש, יהיה חיובי או שווה 0, מותר שיהיה שווה 0. אנחנו לא רוצים שזה יהיה שווה 0, כי זה במכנה. כל עוד אין מכנה, אין שום בעיה. אנחנו רוצים שהתוכן של השורש יהיה גדול או שווה 0. נעביר לצד שני, זה השוויון הפשוט. x גדול שווה מינוס 3. שימו לב, מינוס 3 קיים בפונקציה. כלומר, זה ממינוס 3, ככה שנסרטט את זה, זה ממינוס 3 ושמה, ממינוס 3 ולשם. זה תחום ההגדרה. ובטח ירצו קיצון עכשיו. מיצו את שיעורי כל נקודות הקיצון של הפונקציה fx וקיבו את סוגן. כל, יש הדגשה על המילה כל, תכף נבין מי שלא הבין, בסדר? אז למצוא קיצון, גוזרים, משווים ל-0, טבלה, בואו נצא לדרך. נגזרת, f tag שווה, נגזרת של x זה 1, מינוס 2, עכשיו אני אגזור את השורש. איך גוזרים שורש? 1 חלקי 2 וכל השורש. לא לשכוח, זה תמיד כפול נגזרת פנימית, הנגזרת הבפנים זה 1, במקרה שלנו אז כפול 1. לא משתנה כלום. 2 ו-2 יכולים להצטמצם, בסך הכל קיבלנו שהנגזרת f tag שווה 1 מינוס 1 חלקי x ועוד 3 שורש. לרוב אני עושה לזה מכנה משותף, אבל במקרה הזה אין צורך, לא רוצה גם לבלבל אתכם יותר מדי. משווים ל-0, נכון?
אז 1 מינוס 1 חלקי שורש שווה 0. נעביר אגף, כן? אני מעביר אגף, זה במינוס, הוא עובר ימינה, זה בפלוס. אז זה מה שנקבל זה זה. אני הולך תמיד בדרך הפשוטה ביותר, הבטוחה ביותר, בלי הרבה התחכמויות. כפל בהצלבה, זה כפול זה, שווה לזה כפול זה. כלומר, 1 כפול השורש, שזה השורש, שווה 1 כפול 1. ושוב, מעלים בריבוע כדי להיפטר, נעלה בריבוע. פה כבר אנחנו מבינים שהשורש מתבטל, אם מעלים את זה בריבוע, כמו שהיה לנו קודם. שורש ריבועי וחזקה 2. מבטלים זה את זה, נשארנו רק עם הבפנים. 1 בחזקת 2 זה 1, נעביר לצד שני, x שווה מינוס 2. שוב, פתרנו משוואה, העלינו בריבוע בדרך, העלינו בדרך בריבוע, לחזור רגע לפני שהעלינו בריבוע, רגע לפני שנפטרנו מהשורש, נציב את הפתרון ונראה שהוא חוקי. כלומר שמקבלים פסוק אמת, כמו שהראינו קודם. מינוס 2 ועוד 3 זה 1. שורש של 1 זה 1 שווה 1. אוקיי, 1 שווה 1 זה נכון, פסוק אמת, ולכן הפתרון שלנו הוא חוקי. השלב הבא זה לעשות טבלה, אבל כמו שאני אומר לכם, תמיד תמצאו את y לפני שאתם עושים טבלה. כי יכול להיות שאנחנו לא בתחום ההגדרה ולא שמנו לב ומשהו כזה, אז זה מעורר אותנו. ובכל מקרה צריך את זה, אז בואו נעשה את זה עכשיו. זה מינוס 2, תעשו במחשבון כמובן. מינוס 2, מינוס 2, ומינוס 2 ועוד 3 זה 1, אז שורש של 1 זה 1, אז זה יוצא מינוס 4. שוב, זה שאני עושה בעל פה, זה לא אומר שאתם חייבים לעשות בעל פה ולהראות שלב שלב את כל זה. פשוט להראות ותעשו את זה במחשבון. תציבו ותעשו במחשבון. זו נקודת קיצון חשודה. השלב הבא זה טבלה. מה אנחנו עושים בטבלה? תחום הגדרה, מה תחום הגדרה שלנו? x גדול ממינוס 3. אז מפה והלאה. נקודת קיצון חשודה היא פה. נציב מספר מפה, מינוס 2.5 נניח, ומספר מפה. לא לקחת סיכונים, תקלידו את הנגזרת. איפה מציבים בנגזרת? בכל הנגזרת, בכל הביטוי הזה. תכתבו את זה במחשבון, אני כבר כתבתי את זה במחשבון, ונציב ביחד. קלק מינוס 2.5. יוצא איזה מספר מוזר, 1 מינוס שורש 2. תהפכו את זה למספר עשרוני, ואז תוכלו לדעת אם זה חיובי או שלילי. תיזהרו מזה, לפעמים זה מטעה. אתם רואים את זה? תלמידים חושבים שזה חיובי, כי אין פה מינוס. תהפכו את זה לשבר עשרוני, ואז רואים שזה מינוס. זה תקלות שראינו. קלק מינוס 1. עוד פעם, מספר כזה, להפוך למספר עשרוני בכפתור הזה, 0.29 פלוס. אז הפונקציה יורדת ופה עולה. אז יש לנו פה נקודת מינימום. אז למה אמרו לי שם נמצא את כל נקודות הקיצון? זה כשהם רוצים שנכתוב גם את נקודות הקיצון קצה. כן? זו נקראת נקודת קיצון פנימית, זו הנקודת קיצון שאנחנו מקבלים אותה כאשר אנחנו גוזרים משהו ל-0. זו קצה. קצה היא לא באמת נקודת קיצון, קצה. איך נדע, אז יש לנו נקודת קיצון במינוס 3, תכף נראה מה ה-y שלה, אבל מה הסוג שלה? פשוט מתבוננים. מה קורה מימין? הפונקציה יורדת. אם הפונקציה יורדת, זה מזכיר לנו מקסימום, נכון? אז קוראים לה מקסימום. אם הייתה ככה, נניח עולה מפה, אז זה מזכיר לנו נקודת מינימום, בסדר? אז ירידה פה זה מקסימום. בואו לא נשכח את ה-y שלה. גם במחשבון תעשו, למרות שאני עושה בעל פה. מינוס 3 ועוד 3, 0, שורש 0, 0, כפול 2, 0. מינוס 3 פחות 0 זה מינוס 3. אז מיצו את שיעורי כל נקודות הקיצון וקיבלו את סוגן. שרטטו סקיצה של גרף הפונקציה. אז בואו, לא צריך שרטוט כזה מסובך. ציר y, ציר x. היא מוגדרת החל ממינוס 3. אז יש לה פה נקודה, מינוס 3, ומינוס 3 זה פה, איפשהו. אני זוכר שהיא חותכת את ציר y, את ציר x ב-6, 0. יש לה מינימום, איפה? אולי צריך לרדת קצת. במינוס 2, מינוס 4. מינוס 2 זה פה, מינוס 4 זה איפשהו פה.
אז הנה. אחד, אני הולך לחיתוך עם ציר X וממשיך. אין לי שום מגבלה, אין לי שום מגבלה. חתכתי את ציר Y למרות שלא ביקשו מאיתנו לחתוך את ציר Y. לא ביקשו מאיתנו. בסדר? אפשר לזרוק מבט ולראות שזה בערך איפשהו במינוס. אבל לא ביקשו. אין לנו ברירה גם, אנחנו חייבים פה להמשיך הלאה. כן? חייבים. עושים ככה. אין לנו אסימפטוטות פה. סעיף A. אחד מן הגרפים האלה, 1 עד 4, שבסוף השאלה מתאר את גרף הפונקציה F-tag. אחד מהגרפים האלה מתאר את הנגזרת, F-tag. קיבלו איזה מהם ונמקו את הקביעה. בסדר? קיבלו איזה ונמקו את הקביעה. אני אחזיר את זה לטבלה פה. אז אני רוצה להיות עקבי בפתרון של השאלות. אני תמיד אומר לכם, כאשר מתבוננים על נגזרת, מסתכלים חיובית שלילית. אז לא, עכשיו אני אתפור פתרון אחר לשאלה הזו. אני בוא נמשיך לפי הכלל הזה. כלל אחד שהוא תמיד עובד, תמיד עובד. אני אוסיף עוד כמה בונוסים בהמשך, אבל בואו נראה. מה אמרנו? מסתכלים על נגזרת חיובית שלילית. חיובית שלילית. בואו נראה מה קורה לה בצד הזה. היא מתאפסת במינוס 2, נכון? ומצד ימין, חיובית או שלילית? חיובית. הנה, מתאפסת במינוס 2, אבל היא שלילית. שלילית, הגרף מתחת ציר X. מתאפסת במינוס 2, אבל שלילית. כן? שימו לב, מצד ימין היא צריכה להיות חיובית, שלילית. מתאפסת במינוס 2, אבל חיובית. יופי. מתאפסת במינוס 2, אבל חיובית. זהו. בסדר? אז החיובי שלילי עד עכשיו עזר לי, אבל יש פה התלבטות בין שני אלה. שתי אלה. אז תמיד להסתכל מה ההבדל ביניהם. בסדר? נראה מה ההבדל ביניהם. באחד אני רואה שיש אסימפטוטה, בשנייה אין אסימפטוטה. זה רואים הבדל ממש בולט. ממש בולט. האם לנגזרת שלנו יש אסימפטוטה? בוודאי. אתם רואים יש לה מכנה. מה אנחנו לא רוצים? שהמכנה יתאפס. מה מאפס את המכנה? מינוס 3. מינוס 3. מינוס 3 ועוד 3, 0. 1 חלקי 0, ביטוי חסר משמעות, זה מינוס 3 מאפס את המכנה, לכן אמורה להיות לה אסימפטוטה פה. הנה, פה זה מינוס 2, מינוס 3 אסימפטוטה, ולכן זו נבחרה ולא זו. זו נפסלת. בסעיף הבא אנחנו נצטרך את הגרף שלה, אז בואו נסרטט רגע אותה יותר בגדול. פה אסימפטוטה, ונעשה את זה ככה. בסדר, אז זו F-tag שלנו. מיצו את השטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה F-tag, על ידי גרף הפונקציה F-tag. הישר X שווה 1, אז אני יודע שפה זה מינוס 2, פה זה 0. הישר X שווה 1, X שווה 1 זה פה. וציר X, שוב, גרף הפונקציה, תצבעו. הישר X שווה 1 וציר X. זה מצריך אותי לחשב את השטח הזה. פה אנחנו יודעים זה מינוס 2, זה איפה שהנגזרת מתאפסת, שחותכת ציר X. אז כמו שאתם רואים זה רצוף, כן? אין פה פתאום שטח למטה, שטח למעלה. אין מתחת ציר X, מעל ציר X. אז פשוט לעשות אינטגרל מפה לפה. ואפילו אנחנו לא צריכים לעשות אינטגרל. כי אנחנו יודעים שאינטגרל של F-tag, מה זה חברים? זה Fx. F-tag 1 מינוס 2, כן? גבול ימני, גבול שמאלי. מה האינטגרל של F-tag? זה Fx. אז זה בעצם Fx, נרשום אותה כמו שהיא. שורש X ועוד 3, בין 1 למינוס 2. צריך לחשב את השטח. אוקיי, זהו, פשוט לעשות הצבה, ומה שיוצא, יוצא. אז פעם אנחנו מציבים 1, בואו נציב, תכינו במחשבון, קלק 1 זה מינוס 3. מינוס, כן, פעם הצבה 1 ופעם הצבה שנייה ויש מינוס ביניהם. והצבה שנייה מינוס 2. מינוס 4. אז מה קיבלנו? מינוס 3, מינוס מינוס 4, מינוס 3, מינוס מינוס 4 זה פלוס 4. ולכן השטח שווה 1. בסדר? זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אתן לכם תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ.
אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. אז תודה, ביי, ולהתראות לכם חברים. ביי ביי.